טוב, אחר צהריים טובים. כיוון שזה המושב האחרון אחרי יום ארוך, ננסה להיות אנרגטיים במגבלות שחוק אוויר נקי מתיר לסוף אנרגיה. שמי אביב לוי, ואיתנו עורכת הדין עידית רייטר, ראש מחלקת דיני סביבה וקיימות בגולדפרב זליגמן ושוט עורכי דין, יעל כהן פרן מנהלת הפורום הישראלי לאנרגיה, ועורך הדין ליאור שמואלי מאקו פייננס כלכלה סביבתית, חבר הכנסת דוב חנין, מדברים על צדק חברתי, אז הוא התקן אותי והתנצל שהוא בדרך, הוא יגיע עוד כמה דקות, אנחנו מקווים, הוא מגן בגופו על מפוני כפר שלם או משהו כזה. גם... מה? לא קיבלת אמר? לא, זה, יש הרבה מפונים על הפרק הזה. לא, הכל בסדר, תודה. הוא חוסל ו... אוקיי, בדרך כלל שמדברים על משבר האקלים, התחממות גלובלית, בראייה הציבורית, בתחושה הכללית, זה משהו שיקרה אי פעם, אי שם, לשלשים ולריבעים שלנו, ונדמה לי שבשנה, שנתיים האחרונות, כמו שהאורחת הנכבדה שלנו מאמריקה הציגה את המצב שם, גם בארץ מתחיל לאט לאט ליפול איזה אסימון, כי בתוך שנתיים, שלוש, היו לנו את הסופה הכי גדולה שאמורה לקרות סטטיסטית פעם ב-150 שנה, אני מצטט את השר להגנת העורף נדמה לי, ולפני זה הייתה לנו את השריפה של פעם ב-150 שנה בקרמל, שנבע מתנאי יובש ובצורת קיצוניים בדצמבר, וגם זה שמישהו הציט משהו, והיילון מוצף פעם ב-100 שנה, אבל בעצם פעם ב-20 שנה, ובת חפר הוצפה, ועל הדרך החורף הזה עוד אין סיכומים רשמיים, אבל כנראה, ככה אני מבין, יוכרז רשמית כחורף השכון ביותר שהיה אי פעם בישראל, מאז שהתחילו המדידות, שזה נדמה לי 1840 או משהו כזה, זאת אומרת שאנחנו, שזה כאן ועכשיו, וזה לא אי אז בעוד 50 שנה, ולפני קצת יותר לפני כ3.5 שנים ועדת שני, התחילה לשבת על המדוכה, והממשלה קיבלה החלטה והקצתה תקציבים, דברים שהוזכרו פה בחלק הראשון של היום, תוכנית לאומית לצמצום פליטות גזי חממה. ויעל, אני רוצה להתחיל איתך, יכול להיות שהאוצר הגז הגדול איכשהו בסוף מתהפך עלינו, ומרוב שמחה ואושר נדמה לנו שכל הבעיות נפטרו, כי גז זה לא פחם, ובזה אנחנו מסודרים ולא צריך להמשיך הלאה? טוב, אז נתחיל מזה שהגז, כולנו יודעים שגם הוא גז, הוא דלק פוסילי, מתכלה, פולט פליטות גזי חממה, גם עם חצי מפחם, אבל עדיין פולט, אני זוכרת גם את המספרים, 433 מיליגרם לקוטש, ופחם יותר מפי 2, בערך פי 2, אז עדיין אנחנו צריכים לקחת את זה בערבון מוגבל, אם ובשאיפה שהפחם יחליף, קודם הפחם, הגז יחליף את כל הפחם, ובמהרה בימינו אנחנו צריכים להציב לזה תאריך יעד, כי אחרת זה לא יקרה אף פעם, כי מבחינת משרד האנרגיה, שכבר נציג שלו יצא מכאן, אבל מבחינתם ממשיכים, אם אתם לא יודעים, בעסקים כרגיל 50% פחם, 40% אולי, פחות או יותר זה התוכניות, 40% פחם, 10% מתחדשות ו-50% גז. זה התוכניות לעשור שניים הקרובים. אני חושבת שהגז הוא חשוב כי הוא דלק המעבר, הוא דלק המעבר שלנו לעידן של המתחדשות, שצריך להגיע כמה שיותר מהר, והוא כן מפחית גזי חממה, הוא כן זול יותר, ולכן הוא יכול לאפשר גם כלכלית את המעבר לאנרגיה שהיא, אגב, לא כל כך הרבה יותר יקרה, אולי אני אתייחס לזה אחר כך, אבל בסופו של דבר הגז צריך להיות גם, להשתמש בו, לא רק בתחנות כוח ענקיות ו... אימתניות שאנחנו מכירים היום, אלא ובעיקר בתחנות של מיקרו-גנרציה, מיני-גנרציה, תחנות מאוד קטנות שיכולות להיות בבניינים, באוניברסיטה, במלונות, במקומות שהגז יכול וצריך להגיע אליהם, והם ייצרו עבור אותו מקום חשמל וחום, החום מייצר גם קור, ובדרך הזאת שזה נקרא טרי-גנרציה, אפשר להגיע לנצילויות מדהימות שאין היום בשום תחנת כוח, כי כשאתה מנצל גם את החום וגם את החשמל, אתה מגיע ל-85-90%, וזה כבר התייעלות כלכלית, אנרגטית, הפחתת פליטות עוד יותר דרמטית בעזרת הגז. אז שוב, זה בדרך לעידן המתחדשות. אבל את אומרת בדרך, אבל אני לא בטוח שהמדינה או מקבלי ההחלטות אומרים בדרך.
כלומר, אני שואל אם לא נוצרה פה, הדרך זה ה-wishful thinking שלך. אני שואל אם לא נוצרה פה בחסות חגיגות הגז, אשליה, שמה הגענו כבר למטרה, המטרה זה הגז, שיחקנו אותה ואנחנו יכולים זה, 2014 היה יעד של 5% אנרגיות מתחדשות, אנחנו באזור האחוז וחצי, 1.2%, תגידי לי את. עוד לא הגענו לאחוז, אוקיי, עוד יותר רע. אתה צודק, זה מאוד מדאיג בהיבט של התפיסה הממשלתית, בגלל זה אנחנו ממשיכים להתקיים ולעבוד, אבל לא, באמת, הגז נתפס כפתרון מצוין להפחתת פליטות על ידי הממשלה וגם זול, אבל עדיין, אני לא חושבת רואים בזה כאילו הם לא צריכים לעשות כלום, אבל זה נכון, זה מוריד להם את האינסנטיב לעשות יותר מדי, יותר במרץ. ומה את חושבת שצריך לעשות? אוקיי, אז קודם כל צריך לחדש, בוא נגיד ככה, ישראל לא מנותקת מהעולם, כן? היא הרי חלק מאיזושהי מדיניות עולמית, וכשהחליטו פה בישראל על התוכנית להפחתת פליטות ב-2009-10, היה מומנטום עולמי, קופנהגן, והרבה יותר רציני ממה שיש היום גם בעולם. יש לקוות שעד 2015 גם יחזור המומנטום הזה לקראת הקופ של פריז 2015, כשיש כוונה להגיע להסכם בינלאומי ב-2020, אז יש איזה מרווח נשימה של כמה שנים, אבל שנתיים הקרובות, אני חושבת, השנה וחצי הקרובות כן יהיו משמעותיות גם למשרד, ופה חייבים לשים את זה לשולחן, זה הכל פוליטי, המשרד להגנת הסביבה הוא זה שדוחף את זה. בתקופה הקודמת של השר הקודם, היה לו קצת יותר כוח פוליטי, מה לעשות, הוא היה מאותה מפלגה של ראש הממשלה, ומקורב אליו, והייתה לו יותר יכולת לקדם את הנושא, מן השר הנוכחי, ובצער אני אומרת את זה, השר הנוכחי הוא בעניין והכל, אבל הוא לא מאותו משפחה. הוא מקדם את זה כמו שהשותפה של המפלגה מצליחה לקדם את השלום. אתה אמרת. אוקיי. אז בסופו של דבר, נכון, זה מאוד קשה, כי גם הסביבה הפוליטית שם השתנתה. אין את אותם יחסים פוליטיים שעזרו מאוד לקדם את זה ב-2009-10. הגז עוזר למה שפתיים אנחנו מפחיתים פליטות. אבל ברור, ברור, ברור שאי אפשר לא לעשות כלום ולהגיד רק הגז והגז. כי אם אנחנו לא נתחיל עכשיו גם בהתייעלות ובבנייה הירוקה ולפתח את המתחדשות, אז קודם כל אנחנו ניקלע לשוקת שבורה, כי גם הגז ייגמר מתישהו וכנראה בעוד 20 שנה ולא 30, אם ייצאו חלק גדול ממנו, אבל גם אם לא אגב, אבל אנחנו נתפוס את עצמנו בעוד 20 שנה, שזה 25 שנה, שזה כלום במונחים של משק אנרגיה, עם אותם בעיות שהיינו בהם היום, אבל עם הרבה יותר צריכת אנרגיה, כי לא הפחתנו, עם הרבה יותר צריכה בגלל שהבנייה שלנו היא לא סביבתית ולא ירוקה, ואנחנו נהיה ממש בלי מקורות אנרגיה ובלי דרך למלא את הצרכים שלנו. הרי את המקורות הבאים, את המתחדשים, צריך לבנות כשיש לך אנרגיה, אחרת, אם מחר נגמר הנפט, אין, העולם כאילו באמת חוזר לתקופת האבן, כי הוא לא הקים לעצמו וזה לא סיטואציה שאני חושבת שתקרה, כן? אבל הוא לא הקים לעצמו את היכולת, את הבנייה של המתחדשות שהוא צריך היום לבנות אותם עם אנרגיה קיימת, ואז אולי זה, לא אולי, כשיהיו כמות רצינית של מתחדשות, אפשר יהיה גם להקים על בסיסן את המתחדשות שאחר כך. אבל כדי להתחיל אותם חייבים, האנרגיה הקיימת היום אחרת, זה באמת לחזור אחורה מאוד מבחינת רמת החיים. אוקיי. ליאור, עורך הדין ליאור שמואלי. ליאור עורך הדין. לא עורך דין? פקולטה למשפטים. אתה מתכחש? אני משלם, אבל זה מה שאני עושה. זה בגלל הסקרים שהאמינות של עורכי דין, עיתונאים ומוסכניקים, זה בתחתית הדעת הקהל? רק בגלל זה. וחברי כנסת, שעוד מעט אחד מהם ייכנס. תמקם לי את אקופיינס, היית, עבדת בייעוץ לכמה משרדי ממשלה בהקשרים האלה, נכון? כן, אנחנו עדיין עובדים בייעוץ משרדי הממשלה. שוב, חלק מהפרויקט שלנו זה משרדי הממשלה. אנחנו משנת 2005 ריכזנו, ואני באופן אישי גם את הוועדה לסחר בפליטות גזי חממה, כל השוק הפחמן שהיה, ובנו עליו טילי טילים וקרס ביום אחד. וגם ליווינו ועשינו את התחשיבים, אני רק רוצה להכניס את מה שיעל אומרת למספרים, בוועדת שני צפו, זאת אומרת, היעד של ישראל שנטלה על עצמה הוא 20% הפחתה מתרחיש עסקים כרגיל. לפי תרחיש עסקים כרגיל בשנת 2020, אנחנו אמורים לפלוט 109 מיליון טון פליטות גזי חממה, זה לפי תרחיש עסקים הרגיל, שאגב, תרחיש עסקים הרגיל לוקח בחשבון את ה-50-40-10, של ה-50% גז טבעי, 40%, יש לך 50% פחם, 50% פחם, 40% גז טבעי, כן, ו-50 פחם,
לא משנה, לא משנה, לא, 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 לא נתווכח. ודעתי, זה 50% פחם, 40% גז טבעי ו10% מתחדשות. והיעד למעשה של 20% הפחתה מתרחיש עסקים כרגיל הוא שווה בערך 20 מיליון פליטות גזי חממה. כלומר, בערך מ-110 לבערך 90. זה ההפחתה שאנחנו התחייבנו כלפי העולם, ועל בסיסה גם כונסה ועדת שני, שאגב, ועדת שני תקצבה פעולות בהיקף של 16 מיליון טון בלבד, זאת אומרת, כבר מראש אמרו, אוקיי, לא, כן, אנחנו נלך על 16 מיליון ולא על 20, וכו. ואז נכנס פתאום הגז הטבעי, מצאו את, זה קרה תוך כדי, כאילו, את לוויתן מצאו, לפי דעתי, תוך כדי או אחרי ועדת שני. עכשיו, לפי תחשיבים שאנחנו עשינו, עצם המעבר, ולפי דעתי, משרד האנרגיה כן שינה את התחזיות שלו, גם זה מופיע במצגות שמופיעות, לפחות אצלו באתר, שהשיעור של הגז יעלה ל-70% על צינור אחד, אבל זה כבר ויכוח אחר. אתה מסתכל על מה שרשות הגז ממליצה ומה שרשות החשמל, אני אומר, נגיד שזה יהיה, אוקיי? גם ההפחתה הזאת, ויש הפחתה, כמו שאמרתם, של 50%, זה עדיין ישקף הפחתה של 9 מיליון טון בלבד. זאת אומרת, אם אנחנו בנינו את התחזיות ולפי מה יקרה, אם באמת הגז יחדור ל-70% ולא 50% כמו שאמרו, או זה, וזה עדיין 9 מיליון טון, זאת אומרת, אנחנו עדיין בפיגור של 11 מיליון טון, ליד שאנחנו נתנו על עצמנו. לא נעים להגיד, אבל כל תוכניות הממשלה, ואדי היה פה ממשרד האנרגיה, וגם משרד להגנת הסביבה, התוכניות שלהם של החלפת המקררים, והתמיכות בפליטות גזי חממה של המפעלים וכו', הפחיתו, התוכנית של המשרד להגנת הסביבה, של התמיכות במפעלים ש... שאנחנו שילמנו עליה 100+ מיליון שקלים, הפחית 440 אלף טון לשנה, שזה לא הרבה, אבל זה לפחות הפחתה שאתה יכול גם לקבל עליה, זה קרדיט, זה פחות ממה שזה היה אמור להפחית? אני לא יודע, אבל אני לא יודע מה היה אמור להפחית. לא קשה לחשב כמה הפחית מקרר וכמה הפחית. לא, והמקררים, לפי הנתונים שאני קיבלתי בזמנו מידי, הפחית גם עוד איזה 300 אלף טון, 200 ו-300 אלף טון. זאת אומרת, סך כל ההפחתות של הפעולות הממשלה הפחיתו די מעט, אוקיי? והשקענו בזה הרבה כסף, אגב. לא זאת, אגב, רק שיטת הפחתה, אבל מה שאני חושש זה שכל תהליך עם הגז, כמו שיאל אמרה, זה שפשוט הזנחו את התהליך של ההתייעלות. כי זה שיש לנו גז טבעי, והוא באמת זול ויחסית נקי, ידלגו על השלב של ההתייעלות, וזה חבל, גם מבחינת המודעות וגם מבחינת כל התקציבים, כי הנה עובדה שהקפיאו את התוכנית לשלוש שנים ככה, בהנף החלטה. עכשיו, בראייה כלכלית, אתה יודע, האוצר בכל פעם שהדבר הזה עולה, בעצם שם על השולחן את המחיר של האנרגיות המתחדשות, של האנרגיה הסולארית, ואומר, לא רק זה, אומר, תסתכלו אחורה, אתם, הירוקים, הנודניקים האלה, כבר לפני 10 שנים דיברתם על אנרגיות ירוקות ועל שמש, ואנחנו אמרנו, הכלכלנים, אמרנו לכם שהמחיר ירד דרמטית, וכשהוא ירד דרמטית, אז נלך על זה, ובאמת מאז הוא ירד במאות אחוזים. הוא ירד דרמטית, אבל בזכות המדיניות, כי הוא קיבל את הבוס של המדיניות, עם התעריפים הראשונים, שאגב, אני הייתי שותף לקלקולציה של 2 שקל בתחילת הדרך, אז באמת זה היה התעריף שנתן תשואה של 12% לכל היזמים. ואז באמת התחיל הבוסט, וזה לא רק בישראל. אגב, אנחנו אימצנו את המדיניות של מדינות אירופה, הפידין טריף זה לא המצאה ישראלית, זה המצאה של חול, ואז נוצר בוסט. הסינים נכנסו, הקימו גם מפעלים שייצרו מאות מגוואט של פאנלים, והמחיר צנח. אבל הוא צנח בגלל כל מדיניות התמריצים של כל ממשלות העולם, אוקיי? וישראל בטוחה. אבל האוצר בראייה ישראלית צרה, אומר לך, בסדר, אני אחכה עוד 3 שנים, ואז זה באמת יהיה כלכלי, ואז נלך על זה. אגב, היום... צדק חברתי אומר, אם אתה הולך על אנרגיות סולריות יקרות, אז העניים שמשלמים חשבון חשמל יצטרכו לשלם יותר. אגב, היום האנרגיות הן לא יקרות. היום החסמים להקמת כל הפאנלים או הדברים האלה, זה לאו דווקא כלכליים, זה יותר חסמי בירוקרטיה, כמו שאנחנו כן מכירים, שכדי לקבל אישור להקים את התחנה הסולארית, אתה צריך לקבל אישור מאיזה 15 רגולטורים, מנהל החשמל ורשות החשמל ומשרד להגנת הסביבה ובוועדות התכנון והעירייה על היתרי בנייה. זה פשוט, וזה מה שתוקע. לא ה... וכמובן, המכסה של קביעת המכסות,
שמצינו את המכסות, מצד שני, אבל יש... נגמרות בגלל העלות. אבל הן נגמרות, אבל מצד שני... כי המדינה מסבסדת אותן. אבל מצד שני, יש 800 מגוואט של מכסות של רוח שלא מנוצלות. אז תעשו המרה של המכסות. אם זה עובד, אז תעשו המרה של המכסות. ואז גם אם התעריף של הרוח, אני לא זוכר אם הוא נמוך יותר, אני חושב, אז אל תמירו את כל ה-800, אלא את ה-800 שבה תקצבתם ב, לא זוכר, 45 אגורות, והסולארי זה 50 אגורות, אז ההפרש הוא 10%, אז תעשה והוא לא 800, אלא 720, תפחיתו 10%, ואז תקציבית אתה נשאר מאוזן, מבחינת המכסות שכבר תקצבת. הרוח עובד 2,300 שעות בשנה. הרוח, בסדר, והסולארי עובד 1,600 שעות בשנה. בסדר, אבל שוב, א', אגב, אני רוצה להוסיף לנקודה שלך, למיטב ידיעתי, מתנהל בימים אלה, יש אימות מאחורי הקלעים, על הביוגז, גם שם הרי יש מכסה, ואי אפשר לממש אותה, כי אין מספיק צולת בינתיים. נכון, אז תסב אותה. ורוצים לעשות המרה, ואמיר פרץ דורש לעשות המרה, והממשלה מתנגד, האוצר מתנגד. נכון, שוב, זה הפנייה של אמיר פרץ נסתה אגב בעקבות הניתוח שלנו. אז אני מספר לך את החדשות. החישובים שלנו. שאמרתי. של כל נושא זה, כן, אבל שוב, אבל גם, אבל מה שחשוב לי באמת להדגיש פה זה שמצאנו את הגז הטבעי ויש לנו אנרגיות, את כל האנרגיות המתחדשות, אסור לזנוח את ההתייעלות, זאת אומרת, זה החשש הכי גדול, זאת אומרת, אני לא בטוח שמדיניות עכשיו של... של תמרוץ אנרגיות המתחדשות על חשבון הציבור או על תעריף החשמל הוא נכון, אבל ההתייעלות הוא כן נכון. זאת אומרת, ההתייעלות אסור לך, תמיד אתה צריך להתייעל ולחסוך. והחיסכון של משאבי הסביבה יחסוך גם כסף לכולם, כי האמירה מפורסמת שהקוטש הכי זול זה הקוטש שלא ייצרו אותו. וזה נכון, כי אגב, הקוד שלא ייצרו אותו הוא פי שלוש, כי כמו שהיא אמרה, היעילות של תחנות הכוח, הפחמיות, הם 35%, אז אם אתה חסך את הקוד שאחד, אז אתה חסך את הדלק עם אנרגיה של פי שלוש. אבל אני רוצה פה לשאול אותך ואת יעל גם, עידית מבטיח תכף להגיע אלייך. אנחנו לא מתמקדים בכל דיון הפליטות וההתייעלות, אנחנו לא מתמקדים יותר מדי בחשמל, חשמל, חשמל, הרי דיברנו קודם בבוקר ובצדק גמור, וגם הוא מדבר על זה כבר כמה שנים, על הפליטות של תעשיית המזון, ועל בנייה ירוקה, ועל תחבורה, שבישראל היא הצלחה מסחרת, כמו שכולם יודעים. זאת אומרת, ואנחנו, הדיון הממשלתי והציבורי הוא נורא צר במובן הזה, וכל הזמן מכוון לבאיזה דלק אנחנו משתמשים, ואיך אנחנו מייעלים את החשמל בארגונים הגדולים. שאני אני חושבת, אני. היא בכלל הפורום הישראלי לאנרגיה, זה יש לנו. לא, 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 אבל אני אומר, מפליטות גזי החממה 60% זה משריפת דלקים. סליחה, שריפת דלקים לאנרגיה. לא, שריפת דלקים לאנרגיה, כי יש עוד 15-20%, סליחה, 20% שריפת דלקים לתחבורה. עכשיו, תחבורה, אגב, הפתרון לפי דעתי הוא לא מצוי אצלנו, למעט הקמת מערכות תחבורה להסעת המונים, וכולנו מאוד מקווים ש... מתישהו הנכדים שלנו יראו את הקו האדום בתל אביב, אבל זאת אומרת... אתה יודע מי כתב ב-1936 חמשיר שהוא מוכזב, פורסם בעיתון הארץ, שהוא מוכזב שאין רכבת תחתית בתל אביב כי הבטיחו לו? נתן אלתרמן. ב-1936. אז דבר ראשון, עיקר, זאת אומרת, עיקר הפליטות זה משרפת דלקים לתחבורה, שמסתכלים על הנתונים של חברת חשמל, הנתונים שם הם מטורפים, זאת אומרת, זה פי כמה מונים מהפולט השני, שזה נשר, שפולט לפי 3 מיליון טון בשנה, אבל חברת החשמל היא פולטת 50 מיליון טון בשנה, זה משהו כזה, זאת אומרת, ההפרשים הם כאילו בכלל לא פרופורציונליים, אז כן, הדגש הוא על שריפת דלקים לאנרגיה. הפסולת, אגב, מטופל, כי היום בכל אתר מוסדר, ויש גם אתרים לא מוסדרים, אבל זה כבר סוגיה אחרת, יש חובה או לשרוף את הגז, או להקים שם פתחי איסוף של הגז המתן. של המתן. כי זה גם כלכלי. אז למעשה כן עיקר הדיון הוא על האנרגיה, התחבורה אני מסכים, זאת אומרת שזה באמת הפתרון הבא. אבל צריך לזכור שזה 20%, והתעשייה... אגב, התעשייה, אני חושב שדווקא היא זו שעשתה הכי הרבה התייעלות. סליחה שאני פה, אולי אני פה מרים דגל אדום בזה, אבל סך הכל התעשייה עושה פעולות הפחתה של פליטות גזי חממה, כי גם להם, כל הסבה של הגז שלהם, גם להם זה שווה כלכלי.
כי בעצם באופן אבסורדי, התעשייה בניגוד למדינת ישראל עובדת באופן כלכלי. בדיוק. נכון, לא, הם עובדים. וגם, שוב, וגם הרביצו להם הרבה רגולציה. לא, אבל המעבר לגז טבעי הוא פאר אקסלנס חיסכון כלכלי. זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לתעשייה, ואם יש בו גם הטבות סביבתיות, אז מה טוב, אבל זה ברור. אז לכן הדגש הוא על האנרגיה. אגב, אני חושב שהדגש הוא לאו דווקא על חברת חשמל, אלא שכל אחד יסתכל על עצמו. כל אחד פולט פה 10 טון לשנה, 10.5 טון לשנה, שזה אגב, כמו בגרמניה או כמו באוסטריה, אנחנו לא חריגים. ארצות הברית פולטת 20, אגב, כאילו רק כדי לסבר את האוזן עם כל האוטו, הכלי רכב הגדולים שלהם. אז אנחנו פולטים 10 טון לשנה כל אחד, אבל צריכת החשמל, אנחנו צורכים את החשמל, זה שאנחנו יכולים לבכות לממשלת ישראל, תפחיתו, אנחנו צורכים חשמל, תצרכו פחות. אז יהיה ייצור של פחות. אגב, נגיע תכף לדיון הזה. זה קרה, כי התחזיות, אגב, תמיד אמרו שיש 4% גידול בשנה, כל שנה. ב-2012 הייתה צניחה, לא צניחה. כי נאמר עונה מלוח השנה, אין חורף. זה יכול להיות. אתה ראית כבר את הדוח הסטטיסטי של חברת חשמל של 2012? לא, הם לא פרסמו. הם לא פרסמו, בטח. ב-2011. אוקיי, עידית, ואת תגידי לנו, שאם יסגרו פה תחנות כוח פחמיות, אז אלפי עובדים של חברת החשמל יצטרכו ללכת הבית המובטלים, וזה בכלל לא צדק חברתי. זה להפך, ושלא לדבר על מפעלים שיש עליהם רגולציה מחמירה של חוק אוויר נקי, שדוב חנין דאג לו ותכף יבוא, אני מקווה, ובגלל זה אנשים הופכים למובטלים. אז צדק סביבתי הוא לא... לא בהכרח צדק חברתי בראייתך, כן. נכון? טוב, אבל עשית פה קיצור מדהים, אז אנחנו נגיד מאיפה הגענו. כן. טוב, אז קודם כל, זה לא שתעשייה היא לא בעד הפחתת גזי חממה, היא כן. קודם כל, כמו שכבר באמת ליאור אמר, מבחינת הגז, עוד פעם, זה הנושא של ההמרה לגז, זה אחד הדברים הטובים ביותר שקרה לכולנו כציבור ולתעשייה הישראלית. זה ברור וזה כלכלי וזה ווין. win-win, וזה מצוין. רציתי רק להתחיל באיזו אמירה כללית, לא הייתי פה קודם היום, אבל העמדה שלי מאז ומתמיד הייתה שהנושא של גזי חממה הוא מאוד מאוד חשוב, אבל הוא שלום, יופי, שלום את אדוני. כל הדברים המעצבנים שאמרתי לך, אז אני אצא וידאו, ברור. אנחנו רגילים להתווכח על פני השולחן הזה אפילו. לא, אז באופן כללי, אתה גם נגעת בקונטקסט. אני חושבת שכל הדיון הסביבתי תמיד, תמיד צריך להידון בקונטקסט. גם התעשייה עושה הרבה בנושא של הפחתת גזי חממה, הרבה, אין בארץ דרישות, אנחנו לא עם חובות לתעשייה, אבל גם הנושא, כמו שאמרנו, של המרה לגז, וגם הנושא של המרשם הוולונטרי במשרד ההגנת הסביבה, אם מסתכלים אז רואים ש... המפעלים המרכזיים, התעשייה המרכזית כולה התנדבה בעצם לדווח על פליטות גזי חממה, וזה בהחלט דבר חשוב. מה שיותר חשוב, אני אגיד לכם כציבור, זה שהציבור ילחץ על בית המחוקקים ועל התעשייה תמיד, קודם כל ולפני הכל, להפחית בפליטות של המזהמים שקודם כל פוגעים בבריאות המיידית. זה לא ממעיט מגזי החממה, אבל הדיון צריך להיות דיון הרבה יותר רחב. זה איך הולך ביחד, אגב. כן ולא, כן ולא. אז אם באמת בשנים שהתקבלה החלטת הממשלה ב-2007, 8, 9, 10, היה איזו אנומליה מטורפת בדיבור על הפחתת גזי חממה לעומת הנושא של מזהמים ומפגעים אחרים, אז אני חושבת שהיום אנחנו במקום הרבה הרבה יותר מאוזן ונכון, שכמובן צריך קצת עכשיו לדחוף קצת קדימה את הנושא הזה שקצת נזנח. אז כן, אז אני רוצה לחבר את כל העניין למה זה צדק חברתי, מה זה צדק סביבתי, איך זה קשור לשינוי אקלים. לפני שבוע התקבלה החלטה, הוגשה תביעה מאוד מעניינת בארצות הברית, על ידי בעצם השחקנים הגדולים ביותר בארצות הברית של תעשיית הפחם. והתביעה הזאת הוגשה כנגד ה-EPA, המשרד להגנת הסביבה האמריקאי,
בעצם מאחורי הקלעים בשביל לנסות שוב לעצור את הרגולציה הפדרלית האמריקאית להפחתת גזי חממה. בארצות הברית המצב הרגולטורי היום הוא כזה, הרי ארצות הברית כמו שכולם יודעים פה בטח לא הצטרפה לקיוטו, ובעצם ברמה הפדרלית לא מחויבת להפחתת גזי חממה, אבל במשך השנים המדינות השונות, מתפתחות, לא יודעת איך לקרוא להם, אבל המדינות הנאורות אולי יותר, אימצו חקיקה מדינתית בנושא של הפחתת גזי חממה, ובעצם הלחץ על, בעצם על הנשיא הוא כל הזמן לחוקק חקיקה פדרלית. הלובי החזק ביותר כנגד החקיקה הפדרלית הזאת, הוא כמובן תעשיית ייצור החשמל, ובעצם מכרות הפחם, ותעשיית האנרגיה המסורתית. בשבוע יש דרך אגב למי שמתעניין, זה נקרא GHG litigation, יש עשרות אלפי הליכים בארצות הברית שקשורים לשינוי אקלים והפחתת גזי חממה, מומלץ ביותר קריאת חובה, זה הליכים מהליכים שונים, עזויים ומתוחכמים כאחד, משהו מעניין מאוד. אז בעצם ההליך שהוגש בשבוע שעבר על ידי כל תעשיית הפחם האמריקאית כמעט כנגד ה-EPA, בעצם אומר שלפני שה-EPA האמריקאי מוציא את החוק הפדרלי, זאת אומרת זה הנחיה תחת חוק האוויר האמריקאי להפחתה של גזי חממה ממקורות נייחים קיימים, הוא צריך להתחשב בסעיף מאוד חשוב בחוק האוויר האמריקאי שקובע ש... חוק האוויר הנקי. החוק אוויר נקי, נכון? לא רק ש... מי אני... לא, לא. אז עכשיו אני חייבת אנקדוטה. כשאני חזרתי מארצות הברית בשנת 2000, פנה אליי פרופסור אלון טל ואמר לי, בואו, קיבלתי עבודה במשרד להגנת הסביבה, לכתוב הצעת חוק לחוק זיהום אוויר. ובואי תעשי את זה איתי. ושנינו ביחד עבדנו על הצעת חוק הראשונה לחוק זיהום אוויר, ככה הוגדר במכרז של המשרד להגנת הסביבה, וב-2002 שהחזרנו את זה, אני אמרתי לאלון, אבל למה קוראים לזה חוק זיהום אוויר? למה לא להיות פוזיטיביים? בוא נקרא לזה חוק אוויר נקי. וככה היה. אז אני מקבלת בהבנה רבה את ההערה של דוב, אבל מי כמוני הראה לזה. אוקיי. אז בעצם יש סעיף בחוק אוויר נקי אמריקאי שאומר שכל רגולציה, כל דרישה רגולטורית שמטיל אותה ה-EPA בארצות הברית צריכה להיבחן האם ההשלכות שלה עשויות להביא לסגירה של מפעלים ובעצם פיתורים של עובדים. זה סעיף שקשה למדוד אותו, קשה לדעת מתי ה-EPA עושה או לא, אבל בעצם בשבוע שעבר החליטה תעשיית הפחם לבסס את התביעה שלה לעצירת רגולציה, הרגולציה שממש בקנה הייתה אמורה להתפרסם להראות הציבור ביולי השנה, בזה שה-EPA, שבעצם הרגולציה שתכפה על המפעלים לעמוד ביעדים מסוימים של הפחתת גזי חממה, תביא לסגירתם של מכרות ותעשיית פחם, ולפיתורים של המונים של עובדים בכל רחבי ארצות הברית. העתירה היא מאוד מאוד מעניינת, היא מתארת בצורה מאוד חד צדדית כמובן, איזשהו מסע נקמה של ה-EPA בתעשיית הפחם המסורתית בארצות הברית, במשך השנתיים האחרונות, ובעצם קוראת למדינה להתעורר, היא אומרת, יכול להיות שהיום פחם זה מילה גסה, אבל בסך הכל זה תעשייה מאוד איתנה בארצות הברית, מעסיקה למעשה מיליוני עובדים, והעובדים האלו בצורה כזאת או אחרת ימצאו את עצמם בבית, רק בגלל החלטה של רשות אחת, שהיא ה-EPA, זאת אומרת שאם ארצות הברית כולה, בהחלטה של מספר משרדי ממשלה, מחליטה שלא רוצים יותר את תעשיית הפחם בארצות הברית, זה בסדר. אני מניחה שאם יעשו את זה, אז יעשו את זה עם הסבות לעובדים, ועם הכשרות, ועם דיון ציבורי, והרבה דברים. אבל רק כהחלטת משנה,
כתוצאה מההחלטה של רגולציה סביבתית, אנחנו לא מקבלים את זה. זה תעשיית הפחם האמריקאית. אני מבין שהמקבילה הישראלית זה עובדי המכרות של חברת החשמל, שעלולים למצוא את עצמם סוגרים. מה שמעניין זה שבאמת בקונטקסט ישראלי קשה לנו לחשוב שבעצם יש בעולם עוד עיירות כאלו שמתפרנסות מקריאת... כן, אבל את מספרת שאת ייצגת מפעלים שנסגרו בגלל החוק שחבר הכנסת דוב חנין... היה אחד מהזמן, לא, אני לא נגד החוק, כמו שגיליתי עכשיו, אני אפילו כתבתי איזה גלגול מאוד מאוד מוקדם של החוק הזה, חוק אוויר נקי. ונסגרו כי למה? אז בעצם מה שרציתי להעלות לדיון זה שמדברים על צדק סביבתי וגוזרים ממנו צדק חברתי, אז בעצם מה שאנחנו רגילים תמיד לשמוע, בטח שמעתם את זה גם פה הבוקר, מדברים על זה רק בקונטקסט אחד, בקונטקסט של אוכלוסיות מוחלשות שגרות ליד אוקיינוסים או שמתפרנסות רק מחקלאות, ואז כל הנושא של תופעות טבע זה נושא שהוא קריטי, הוא אקוטי עבורם, ואגב זה נכון. אבל בעצם אף פעם לא מסתכלים גם על הצד השני של המטבע, שגם הוא מדבר על אוכלוסיות מוחלשות, זה שיש רגולציה סביבתית, שהיא כל כך מכבידה עד כדי כך, שהיא מביאה לסגירה של מפעלים, אז בעצם אם זה לא החלטה מודעת של מדינה, אם זו החלטה מודעת של מדינה, אין לי בעיה, כי אז אני סומכת על משרד התמ"ת של אותה מדינה, שתדאג להכשרות, ותדאג לתמריצים לפתיחת מפעלים אחרים, אבל אם נותנים את זה בעצם כ... החלטת, אם זה קורה כהחלטת משנה של החלטה של משרד אחד שאמון רק על אספקט אחד, אני חושבת שזה מאוד בעייתי וזה בכלל לא בדיון הציבורי. עכשיו, עוד פעם, בסדר, אני יודעת שזה דגל אדום ואני מתפרצת וזה, אבל אני באמת אומרת את זה כי למשל, בשנתיים האחרונות אני ליוויתי שני מפעלים שאחד מהם כבר נסגר ואחד מהם ייסגר עד סוף שנת 2014. אחד נסגר בגלל שלא עמד בדרישות חוק אוויר נקי, זאת אומרת, כלכלית לא יכול לעמוד בדרישות חוק אוויר נקי, והשני בגלל שלא יכול לעמוד אגב טכנולוגית בדרישות חוק מניעת זיהום ים ממקורות יבשתיים. מה, לא, לא, אני עורך הדין, אני לא, אני לא, זה היתר הזרמה. היתר הזרמה על הים. זה לא רלוונטי, אני רוצה להעביר את הנקודה. זה לא רלוונטי כי אני רוצה להעביר את הנקודה. הנקודה היא שעוד פעם, אין בעיה עם מדינת ישראל, לאחר, עם חקיקת חוק אוויר נקי, כדוגמה, החליטה שהיא לא רוצה יותר שיתקיימו במדינת ישראל מפעלים לציפוי מתכות במה שאנחנו קוראים קטנים בינוניים, אוקיי? זה בסדר. זאת אומרת, אם ישבו הרבה שרים מלומדים, עם יועצים מלומדים, והחליטו, הגיעו לאיזושהי החלטה שמשקפת את כלל המדינה, את כלל האינטרסים, ואמרו, אנחנו לא רוצים, באמת, לא רוצים יותר תעשייה של ציפוי מתכות, שהיא קטנה או בינונית, זה בסדר גמור. אבל זה לא קרה ככה. זה קרה שעבר חוק, שהאגרות שלו הן מאוד מאוד גדולות, גבוהות, והן לא מקמטות, הן לא מבחינות בין מפעלי ענק לבין מפעלים בבינוניים לבין מפעלים קטנים, מה שגרם שבשנתיים האחרונות, למשל, פעילויות של ציפוי מתכות, קטנות ובינוניות פשוט נסגרו. עכשיו, אתם לא קוראים על זה בעיתון, והם לא עושים רעש, והם לא הולכים לחדשות, הם פשוט סוגרים והולכים הביתה. מרגישים שנזרקו. זאת אומרת, זה אנשים טובים, תעשיינים, שבסך הכל תעשייה היא חוסן של מדינה, ומרגישים שזרקו אותם, לעת זקנה זרקו אותם הביתה. וזה משהו שגם הוא צדק חברתי, וגם פה יש משהו שהוא לא בסדר, וזה פן שבעצם לא מדברים עליו. דוב, ברוך הבא. נפתח פשוט בהתייחסות מתבקשת שלך כמי שמזוהה עם החוק יותר מכל למה שעידית אמרה עכשיו. האם נלקחה בחשבון העובדה שכתוצאה מרגולציה מחמירה של פליטות בחוק אוויר נקי וחקיקה סביבתית בכלל, יהיו גם עובדים, מפעלים, תעשיות בעיקר קטנות שייפגעו? איך אתה רואה את זה בהקשר של צדק חברתי וסביבתי? זה כמובן לא שאלה של צדק חברתי וצדק סביבתי, כי... לפחות מהזווית שלי, אין הבחנה בין סביבה וחברה, אנחנו מדברים על אותו דבר. סביבה וחברה הם שתי זוויות של הסתכלות על אותה מציאות רבת ממדים שבה אנחנו חיים. לכן הדילמה היא לא בין סביבה וחברה, אלא הדילמה היא המורכבות של ההתקדמות במציאות שאנחנו מנסים להתקדם. הרי גם עם מהלכים חברתיים, נעזוב לרגע סביבה בצד, אתה מעלה שכר, חוק את שכר המינימום,
אתה מעלה את שכר המינימום כדי להפוך את העולם שלנו ליותר צודק. מיד יבואו ויגידו לך, כן, אבל מפעלים קטנים ייסגרו ויפלטו ומה יהיה וכדומה. הדילמה לכן ברמה העקרונית היא דילמה שצריך להבין אותה. היא דילמה שבה, שבעולם המציאות כשאתה מתקדם אתה נתקל במכשולים באופן כללי. ואז השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, מה אתה עושה כשאתה נתקל במכשול? עכשיו גישה אחת, והיא הגישה הרווחת, היא הגישה של הרוב. וכדי לקרוא לה בשם ככה נעים, לא שמה שירגיז אף אחד, היא הגישה הסוציאל דמוקרטית. הגישה שאומרת, צעדת צעד קדימה, נתקלת במכשול, תלך שני צעדים אחורה. אני לא שותף לגישה הזאת. אני חושב שהלכת קדימה, נתקלת במכשול, תחשוב איך אתה מדלג שני צעדים קדימה, לא איך אתה הולך שני צעדים אחורה. אני, המציאות שעידית מתארת והיא מציאות אמיתית וגם עצובה, אני לא רוצה שאנשים ילכו הביתה ויהיו בלי תעסוקה. אותי היא לא מביאה לנסיגה מחקיקה סביבתית מתקדמת, אלא היא מובילה אותי למסקנה אחרת שעידית סימנה. זה בדיוק המקום שהמדינה צריכה לקחת אחריות. אנחנו כמדינה חוקקנו חוק, אנחנו צריכים לקחת אחריות לא רק על זה שזה יהיה יותר נקי, אנחנו צריכים לקחת אחריות שזה יוכל לקרות. אנחנו צריכים לקחת אחריות על תעסוקה של עובדים. יש הרבה תעשיות שאני לא רואה להם מקום במדינת ישראל. רשות השידור? לא, לא, אני דווקא חשבתי על מכרות פוספטים בשדה בריר. אז הנה, יש למשל היום המלצה של, סליחה, יש היום אימוץ של המלצה של מומחה התפתחות דרמטית, מחוץ לארץ, שמאמץ את המסקנות של הצוות המקצועי של משרד הבריאות, שאומר שהקמת מכרה פוספטים בשדה בריר ליד הרד מסכנת חיים ומסכנת בריאות של התושבים באזור. חברת קיל מיד פעלה וכבר הוציאה לתקשורת הודעה שהיא נערכת לפיתורי 1,200 עובדים. אגב, רק כדי ליישר את השדה, המהלך של קיל הוא מהלך ציני ושקרי לחלוטין, כי מהלך פיתורי העובדים שלהם דובר עליו גם לפני חצי שנה, בלי קשר לשדה בריר, והם באו אלינו לכנסת, ואז שאלתי אותם, למה אתם מפטרים עובדים? אז אמרו לי, כי יש לנו עודף עצום של פוספטים בעולם. אז אם יש עודף עצום של פוספטים בעולם, לא באמת צריך כנראה את שדה בריר בכדי להגדיל את העודף הגדול הזה. אבל נעזוב את זה לרגע בצד. נניח שחברת קיל שנשלטת היום על ידי גורמים זרים, תנצל את ההזדמנות שסוגרים את שדה בריר או שלא מפתחים אותו ותפטר עובדים. זה בדיוק המקום שבו המדינה צריכה להיכנס ולתת לאנשים האלה הכשרה. ולתת לאנשים האלה הגנה, ולתת לאנשים האלה אפשרות שרמת החיים שלהם לא תיפגע. אנשים לא צריכים לסבול כתוצאה מזה שכל מיני אינטרסים זרים מנהלים את העניינים לפי השיקולים שלהם. מכאן אבל אני רוצה בכל זאת לחזור לסוגיה קצת יותר רחבה שנדונה היום כאן, והיא הסוגיה של משבר האקלים ואיך אנחנו מתמודדים איתו מתוך הזווית הישראלית. אז אני הייתי פותח, למרות שאני מגיע גם בסוף וגם באיחור, וזו הזדמנות להתנצל על האיחור הזה, כי הייתי באיזושהי ישיבה מאוד מאוד חשובה שלא יכולתי לחתוך אותה באמצע. למרות שאני מגיע בסוף ומגיע באיחור, ואני מניח שדיברתם על הדברים האלה כל היום, אני אגיד את זה במשפט, הערכת מצב של הבעיה והערכת מצב של ההתמודדות. הערכת מצב של הבעיה, הבעיה במצב רע. משבר האקלים מאוד נוכח. כדאי מאוד לקרוא את החלק השני של הערכת המצב האחרונה של ה-IPCC, ה-Intergovernmental Panel on Climate Change, שעושה עבודה מאוד יפה בניתוח ההשלכות הפוליטיות, הכלכליות והחברתיות של מה זה משבר אקלים. כי כשאנחנו מדברים על משבר אקלים, אנחנו נוטים לחשוב שזה רק שאלה של יותר טמפרטורות, אנחנו לא תמיד מבינים את המופעים של הדברים האלה במציאות. אני תמיד בהרצאות על משבר אקלים בשנה, שנתיים האחרונות, נמצא במצב קצת יותר טוב מאשר כשהרציתי על משבר אקלים לפני 10 שנים. כשהרציתי על משבר אקלים לפני 10 שנים, אנשים חשבו שאני מדבר על משהו שיקרה לילדים שלהם, והם אמרו, כן, אנחנו צריכים לדאוג לילדים שלנו. כשאני מדבר היום על משבר אקלים עם אנשים, אז אנשים מסתכלים מסביב באמצע החורף ואומרים, וואו, זה באמת נראה שמשהו משונה קורה פה, כי פעם החורף הישראלי היה נראה כתקופה שבה יש עננים וקצת גשם, והיום החורף הישראלי נראה מאוד דומה לקיץ,
עם תקופות מאוד מרוכזות של מתחי גשם וסערות קיצוניות. אנחנו אגב יודעים לראות את זה במודלים של מה שקורה במזרח אגן הים התיכון, איך באמת דפוסי המשקעים שלנו נעשים הרבה יותר צפופים, הרבה יותר קשים והרבה פחות מועילים לחברה, הרבה יותר מזיקים. אבל כמובן שלא זה המופע הכי בולט של האקטואליות של משבר האקלים בחברה הישראלית. המופע הכי בולט של האקטואליות של משבר האקלים בחברה הישראלית, ואולי זה כבר נאמר באולם הזה, זה מתנצל על החזרה, זה מה שקורה בתחנה מרכזית בדרום תל אביב. העובדה שיש שם 50,000 אריתראים וסודנים, אנשים שהגיעו מאזור באפריקה, שבצורת התרחשה בו בעבר שלפני 50-60 שנה, אחת ל-10 שנים, ועכשיו בצורת מתרחשת שם אחת ל-2. אז אנשים בורחים משם לכל מיני כיוונים, וחלק קטן מהם מגיעים לישראל. משבר אקלים לכן זה לא משהו שהוא תחזית, זה משהו שהוא כבר קורה. כמובן הכבר קורה הזה ילך ויחריף, ילך ויקצין, וכך יראה משבר האקלים לאורך המאה ה-21. משבר האקלים, כשאנחנו מדברים על האיום על המין האנושי במאה ה-21, ושוב הדברים האלה מאוד מתחדדים בחלק השני של הערכת המצב החדשה של ה-IPCC שפורסם אתמול, אנחנו לא מדברים על זה שסכנה לעתיד החיים, הכוונה שלה שכל בני אדם בעולם ימותו. יהיו בני אדם שמאחורי חומות גבוהות יצליחו, וכלי נשק מאוד אפקטיביים, יצליחו לשמור על חיים, אבל מסביבם ימותו מאות מיליונים, כתוצאה ממשברים בחקלאות ומהמשברים הפוליטיים, החברתיים והכלכליים שנגזרים מזה. מצב הבעיה לכן הוא מצב מאוד חמור, אבל לא פחות חמור הוא מצב ההתמודדות. כי מכיוון שהבעיה הזו אי אפשר לפתור אותה באיזה שהם תיקונים קטנים, נקודתיים או איזה שהם שיפורים. לא יודע מי מכם ראה את הסרט של אל גור על משבר האקלים, שהוא סרט שיש בו שני חלקים, חלק רציני וחלק מגוחך. החלק הרציני הוא ניתוח הבעיה. ניתוח הבעיה עושה את זה בצורה מאוד מרשימה, ואז הוא מגיע לפתרונות. נכון. ואנחנו לא מבינים מה קורה פה. זאת אומרת, אם הבעיה היא כזאת גדולה, אז אלה הפתרונות? אני כבר לא זוכר מה הוא הציע. כל מיני, לחסום בחשמוע, להחליף אורות. כן, זה היה מאוד דרמטי, נכון. וזו בדיוק הבעיה שנתקלנו בה. כי הבעיה, אנחנו, נאמר, אנחנו כאנשי הסביבה, כתנועה סביבתית בעולם, זיהינו חומה נורא נורא גבוהה. ובעצם מה שקרה לנו זה שהתנגשנו בחומה הזו, וכיוון שהחומה הזו הייתה כוח גדולה וכוח חזקה וכוח יציבה, אז אנחנו התרסקנו. זה בערך מה שקרה לתנועה הסביבתית בקופנהגן, בגדול. המאמץ איכשהו להתגבר על הדבר הזה לא הצליח. האתגר הוא מאוד מאוד גדול, ומצב ההתמודדות שלנו איתו הוא מאוד מאוד בעייתי. אני רוצה פה לחדד ברשותך, אתה קדנציה שלישית כבר, נכון? בכנסת. מציין, בפסח אני מציין 8 שנים בבקשה, 8 שנים של תודה רבה 8 שנים של מאבקים בממשלה ותוך כדי התבוננות. כשהיו עכשיו חילופי שלטון בבחירות, הייתה, לי לפחות הייתה תחושה, לא יכול להגיד שהייתי שבע רצון באופן אישי מרכב הממשלה שזה, אבל הייתה תחושה ש נכנסו הרבה חברי כנסת מעודכנים יותר, צעירים יותר, בקיאים יותר בשיח שמתרחש בעולם, מחוברים יותר להדי המחאה, צדק חברתי וצדק סביבתי וכן הלאה. והנה הממשלה יוצאת לדרך, והדבר הראשון שהיא עושה זה מקפיאה את התוכנית הלאומית לקיצוץ פליטות גזי חממה. איך אתה רואה את הממשלה הזאת בהשוואה, ואיפה אנחנו עומדים בזירה הזאת? תראו, מה שאתה אומר הוא נכון, אביב. אני חושב שאם אתה מסתכל על תמונת חברי הכנסת, יש הרבה מאוד אנשים מאוד נחמדים, מאוד סימפטיים, עם הרבה רצון טוב, ושהם גם אולי קצת יותר מעודכנים מחברי כנסת שהיו קודם. אבל מבחינה חברתית-כלכלית, אין שום ספק שהממשלה הזו היא ימינה לממשלה הקודמת. היא הרבה ימינה לממשלה הקודמת. זאת אומרת, הממשלה הזו היא, במונחים אמריקאים, ממשלה של הרפובליקאים הימניים. זה אנשים סופר קפיטליסטים, מבנט, ליברמן ועד לפיד, כשנתניהו שם מרגיש מאוד בנוח, הוא לא, זה ממש, הם רואים את אותם דברים, הם לא מסוגלים לראות שום דבר אחר, ולכן כיוון שאג'נדה חברתית כלכלית מאוד קשורה להשתמעויות הסביבתיות, היה ברור לחלוטין שהממשלה הזו היא bad news.
מבחינה סביבתית. אני יכול לתת לך כדוגמה אחרת, שדוגמה חיובית, באמת דוגמה חיובית, את מה שקרה בממשלה הקודמת. השר גלעד ארדן, שהוא בא ממפלגה שבפוליטיקה הישראלית נחשבת למפלגת ימין, מפלגת הליכוד, מפלגת ימין, אבל מכוח היותו שר להגנת סביבה, אימץ לא רק רטוריקה מתקדמת, אלא בהרבה נושאים אימץ באמת חשיבה מתקדמת, כי הוא פשוט התייחס לתפקיד שלו, הוא רצה להצליח בו, הוא רצה לעשות את מה שצריך לעשות. לעומת זאת, בממשלה הנוכחית אנחנו לא נמצאים בסיטואציה הזאת, אנחנו נמצאים בנסיגה מאוד גדולה, אנחנו נמצאים במתקפה אנטי-סביבתית רבת ממדים, שמתבצעת החל מחוקי תכנון ובנייה והחל לחיסול נורמות בנושא פליטות. השאלה הגדולה, וזו השאלה הקשה, שהיא שאלה מאוד מאוד מורכבת, זה מה אנחנו יכולים לעשות. הרי אם לרגע נסתכל על מצבנו בעולם, ברור שישראל היא חלק מאוד קטן מהבעיה של יצירת משבר האקלים. אבל לדעתי זה לא השאלה המעניינת. השאלה המעניינת היא לא מה חלקנו בבעיה, אלא מה יכול להיות חלקנו בפתרון ובהתמודדות. ומהרבה סיבות, אני חושב שלישראל יש הזדמנות להיות מקום שמייצר מודלים יותר מתקדמים ויותר רואים של התקדמות. מודלים יותר מתקדמים ויותר רואים של התקדמות הם קודם כל מודלים שמשלבים בתוכם ממד של שינוי חברתי. כי כל המשבר שאנחנו מדברים עליו, משבר האקלים הוא הרי מופע של המשבר הסביבתי הרב-ממדי שאנחנו מתמודדים איתו, המשבר הזה הוא משבר חברתי, הוא לא משבר של הטבע, הוא משבר של מודל חברתי-כלכלי מסוים. ואנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו יכולים לייצר פתרונות מתוך ההתמודדות עם הבעיות שלנו במציאות, שיקדמו אותנו למקום יותר טוב ולמקום שיוכל לסמן best practice לעולם, גם לעולם, בנושאים של משבר אקלים. אני רוצה לתת דוגמה ואני שמח שהצטרף אלינו פרופסור דני רבינוביץ', כי זו דוגמה שיש לו הרבה זכויות בה. בתל אביב גובשה למשל תוכנית לתחבורה ציבורית. אני אומר את הדברים ביום שבו מרכז המחקר והמידע של הכנסת גילה שמצב הרכבת התחתית בתל אביב, שהוא רע, הוא יותר רע ממה שחשבתם. הוא הרבה יותר רע ממה שחשבתם. נגענו גם בנושא הזה, כן. מה הוא פרסם? לא עקבתי היום. כן, הכל שם. 2070? 2070 זה התחזית האופטימית, ואומרים, in the year 2025, if many still alive. בכל מקרה, אותה קונספציה שפרופסור דני רבינוביץ' היה באמת אחד ממעצביה, אמרה שאין ספק שבמטרופולין גדול כמו תל אביב, אנחנו חייבים לשחרר את כולנו מהתלות ברכב הפרטי. לשחרר את כולנו מהתלות ברכב הפרטי זה כמובן דבר שיש לו הרבה משמעויות על משבר אקלים, כי זו סיבה מאוד מרכזית בתל אביב ללמה יש פליטות של גזי חממה. אבל זה לא נאמר רק מהזווית הזאת, כי זה נאמר מהזווית של להסתכל על בני אדם ומה הם רוצים ומה הם צריכים בחיים שלהם. הם רוצים לפתור את בעיות התחבורה שלהם, הם רוצים לנוע מהר, נוח וקל ממקום למקום, והם לא רוצים להיות תקועים בפקקים, והם לא רוצים לחפש חניה כל היום מהבוקר עד הלילה. אז כיוון שאנחנו רוצים לשחרר אנשים מהתלות ברכב פרטי, וכיוון שאנחנו חיים במטרופולין, התוכנית אמרה, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים רכבת תחתית. אבל כיוון שרכבת תחתית לוקחת הרבה זמן, וגם עולה הרבה כסף, אנחנו נעשה אצלנו רכבת תחתית מיוחדת, שהיא תהיה מיוחדת בשני מאפיינים קצת שונים מהרכבת התחתית הרגילה, מאפיינים שהם לחלוטין לא חשובים. אחד, זאת תהיה רכבת תחתית שהיא לא תהיה רכבת. ושניים, זאת תהיה רכבת תחתית שהיא לא תהיה תחתית. אבל חוץ מזה, רגע, אני יודע שעכשיו אתם צוחקים. חוץ מזה הכל. אבל חוץ מזה הכל. עכשיו, הכל הזה הוא באמת הכל. זאת אומרת, תחשבו מה אנחנו רוצים מרכבת תחתית. אנחנו רוצים מרכבת תחתית להיכנס מתחת לאדמה? לא ממש. אנחנו רוצים מרכבת תחתית שזה דווקא יהיה רכבת? לא. אנחנו רוצים שזה ינוע מהר, נוח, בלי לעצור ברמזורים, בלי להתקע בפקקים, ממקום למקום. את אותו דבר אפשר לייצר באמצעות רשת של אוטובוסים מהירים, שתתקיים בעיר, זה תוכנית מהיר בעיר. אני מזמין את כולכם להיכנס לאינטרנט ולחפש את זה, כי זה פשוט דוגמה של איך אתה מתמודד עם הדברים, ואתה מייצר את השינוי באופן שגם סביבו אתה יכול לגייס הרבה תמיכה ציבורית. והמודל הזה של לקחת, לנסות ולייצר המון best practices שהם רדיקליים, כי התוכנית מהיר בעיר היא כמובן, היא באה לפתור את בעיות התחבורה של תל אביב, אבל היא עושה את זה באמצעות הפקעת כבישים והדרכים שבהם אותם אוטובוסים מהירים יעברו מהרכב הפרטי. היא לא תוכנית ניטרלית מבחינה חברתית.
אני נותן את הדוגמה הזאת כמשהו שצריך לאפיין את החשיבה שלנו לאיך מתמודדים עם משבר אקלים. במשך שנים אנחנו ניסינו להתמודד מלמעלה באמצעות ממשלות, וזה נתקע, כי אי אפשר, כי יש לחצים, כי בעלי הון, אינטרסים וכדומה, ראה ועידת קופנהגן. אנחנו, האלטרנטיבה ההופכית לדבר הזה זה לוותר על ההתמודדות הגדולה ולוותר על השינוי הגדול וללכת על מהלכים שתחליף את הנורה בבית. והדרך הנכונה היא לדעתי כן think global but act local, אבל כשהפעולה המקומית שלך תהיה פעולה של שינוי אמיתי, שינוי חברתי אמיתי, ותייצר מודלים שיוכלו להראות שהם לא רק אפקטיביים בהורדת פליטה של גזי חממה, אלא הם עושים באותה הזדמנות גם עוד כמה וכמה דברים טובים, והם, אתה יודע, מסוג הדברים שאנשים יראו אותם, נניח בערים אחרות בישראל, ויגידו, גם אנחנו רוצים, אם זה עובד, אם אנחנו צודקים בניתוח, גם אנחנו רוצים. ואז אתה תוכל לבוא גם להגיד למקומות אחרים בעולם, יאללה, קחו את הדבר הזה, ובואו תעשו את זה. אוקיי, תודה. אני רוצה מפה באמת לקחת לצעדים, ראינו לפני הצהריים את המצגת המרתקת של רועי, את לא ראית, על מיסוי פחמן, הבחינה הכלכלית שלו. ליאור, א', עמדתך בנושא, והתחלת לדבר על חשמל. למשל, תעריף החשמל, אני כבר שנים לא מבין למה אין בישראל מה שנקרא תעריף חשמל חברתי, של הגדרה של קווטה שהיא מכסת יסוד מאוד בזול, ומכאן והלאה מי שרוצה להעיף את הקוטשים שישלם ביוקר, כי הרי יש ידוע שיש יש קורלציה מאוד חזקה בין העשירונים לבין כמות השימוש באנרגיה בחשמל. זה דבר שמבחינה כלכלית ומבחינת תפיסתך מוכיח את עצמו, לא כדאי, כן כדאי? אני לא יודע אם הוא כדאי או לא כדאי, אבל צריך לחשוב שלהבדיל ממים לדוגמה, ששם באמת אתה משלם על קווטה ומעבר לזה אתה תשלם את החריגה, החשמל זה לא משהו שאתה יכול לשמור אותו. זאת אומרת, אתה יכול לצרוך חשמל ולזהם פחות, כי מה שחשוב בחשמל זה בעיקר מתי אתה צורך אותו. ואז לכן תעריף חברתי כזה, אני לא יודע כמה הוא יעיל, מה שיותר יעיל במשק החשמל זה ליישם את התעוז, מה שנקרא, את התעריף או מזמן. כי בחשמל יש את התחנות הפחמיות שעובדות לדוגמה כל הזמן 24 שעות, ושיש פתאום איזה ביקוש, זה בדרך כלל בשעות הקיץ, זה בשעות הצהריים שכל המזגנים עובדים כדי לקרר אותנו, ובחורף, אם אני לא טועה, זה בשעות אחרי הצהריים שכולם באים הביתה, ואם גם תפעיל את המכונת כביסה, אז בכלל תפעיל את כל המערכת. אז למעשה שאתה תעריפי עומס זמן, וזה אולי יותר נכון, וגם יאפשר... כלומר, להוזיל מאוד את החשמל בלילה, ולייקר אותו מאוד בשעות העומס? בשעות הביקוש, כן, בדיוק. כאילו, ואז למעשה אתה יכול גם ליישר את הביקוש, וגם לתכנן את מערכת החשמל. כי גם מערכת החשמל... אגב, זה סיפור, אני מוכרח להגיד, שהוא תעלומה בעיניי. הייתה החלטה של רשות החשמל, הורתה, הנחתה, לדעתי, לפני שנתיים, בתחילת 2012, לחברת החשמל, לייבא לישראל מוני תעוז ביתיים למשקי בית פרטיים שיעשו בדיוק את מה שאתה מציע עכשיו. אני עקבתי אחרי הדבר הזה בתוכנית שלי בגלץ, נכון, שש פעמים בערך כל חודשיים. חברת חשמל פשוט לא עשתה את זה. לא, ובסוף אחרי שנה הם הביאו 300 מונים. הם אמרו פשוט שהיה נורא קשה. לא, בואו לא נדבר. יש שני דברים שונים. תעוז, שנייה. תעוז, יש היום כל אזרח במדינת ישראל מתקשר 103, יכול להזמין תעוז הביתה, אין שום בעיה. כן? יש תעוז ביתי שהוא יותר קל, כי התעוז הרגיל הוא ממש למתקדמים לתעשייה. אז יש, אתה יכול להתקשר 103 לקבל. מה שאתה דיברת עליו, לא פרדס חנה, בנימינה, הם החליטו מונים על מונים לא, חכמים. לא, לא, אני דיברתי על התעוז. לא, אז על התעוז... אם היום אפשר לקבל זה חדשות, לא, כי אתה... אני לא הצלחתי. אתה בסדר. ניסית? התקשרת 103, והם אמרו אין מונים? הם אמרו שאני אשלח פקס, ורשמו שקיבלו את הפקס, ועד היום לא חזרו אליי. וניסיתי. עקרונית הם אמורים לספק. זה שהמונים החכמים עוצרו את הכל, לא, כי הם באו להם בשתי דרישות שונות. אחד, תעשו מונים באותו זמן, אחרי ועדת שני, בדוח ועדת שני, אחד הסעיפים זה לעשות רשת חכמה, מונים חכמים בכל הארץ. ואז הם הבינו שזה עולה כמה מיליארדים, אז הם פתאום חשבו על זה מחדש, אבל הם כן התקבלו, ב-2013 היה אמור להיות כבר מוצב הפיילוט הראשון בבנימינה, והכל נעצר, בגלל שפתאום... לא, לדעתי הפיילוט שם על כמה מאות משקי בית קורה, בבנימינה, גבעת אדם, קורה. יש, אבל הכל נעצר חוץ מזה, הכל נעצר חוץ מזה. הייתה תוכנית כבר, איך מתקדמים, זה 5 שנים, פורסים בכל הארץ, וזה נעצר.
אבל אם אני יכולה רגע להתייחס רק ליאור, אולי, לא, ליאור, סיימת? כן, לא, אני נחזור אליו, זה בסדר. אני רוצה להגיד לגבי התעריף דיפרנציאלי, תראה, אנחנו הפורום יצאנו עם זה לפני שנתיים יותר, ממש בקריאה ליישם את זה, זה היה בעקבות בדיוק כשבאו להעלות את התעריפים בעשרות אחוזים, בסוף לא עלו בעשרות, בגלל שלא היה גז ונכנס סולר וכולי. אני חושבת שזה כן נכון, והעניין של התעוז הביתי, הוא קצת בעייתי דווקא מבחינה חברתית, כי יש איזושהי מגבלה בגמישות של, גם של משק בית. נכון שאתה יכול לא להפעיל את המכונת כביסה בדיוק בסי, אבל אתה חוזר הביתה, אתה מפעיל, אתה לא תשב בקור ובחושך עם הילדים בשעות הערב בחורף, נכון? ומי שעשה את החשבון יכול לצאת לו מאוד יקר חורף, למשל, אם הוא נכנס לתעוז. כי מה לעשות? הבית פועל בשעות מסוימות לפי עקומת לימודים, עבודה וחזרה הביתה. ובסופו של דבר, אז יש פה גמישות בעייתית, גמישות הביקוש לפי שעות. ואני חושבת שכן צריך לעודד אנשים להתייעב ולחסוך בכל השעות. זאת אומרת, זה גם הפחם שעובד בלילה, גם אם הוא זול יותר, וזה לא הפיק הכי הכי מזהם, הוא מאוד מזהם, וצריך לדאוג לנסות שאנשים מבחינת האינסנטיב שלהם יצריכו פחות. ודעתי כן נכון לעשות מדרגות של צריכה. אני יודעת שלא סתם ליאור פה כלכלן, כלכלנים מאוד לא אוהבים את זה, כלכלנים של רשות החשמל, אני דווקא אומר אחרת, אני מצטרף למה שאת אומרת. הבעיה שאני לא יודע כמה חשמל אני צורך עד סוף החודש, ואז אני מקבל את כאילו את הכנס או את הפרס שלי, אני לא יודע מה. יש, ואנחנו אגב, זה משהו שאנחנו גם יצאנו למשרד הבינוי והשיכון דווקא, לאוכלוסיות החלשות שיקבלו צג שמראה כל הזמן כמה חשמל אתה צורך, ואתה יכול להגיד כמו, שוב, אתה יכול לקבל את זה. אגב, יש צגים כאלה היום בשוק, זה מכשירים מאוד פשוטים. עכשיו, אתה יכול להגיד גם לכוון את זה, להגיד, אני רוצה החודש לצרוך 300 קילו ועד שעה, ואם אתה מגיע לכמו שאנחנו בחוץ על הארץ עם הטלפון, שאתה הגעת 75% מהמכסה, אז הוא מדווח לך על זה. ואז אתה יכול קצת לכוונן את זה יותר. ומה הייתה התגובה להצעה? לא, זה דווקא הצעה שדווקא עומדת, אני חושב שכולם אוהבים אותה, לא יודע אם יהיה למישהו כסף לשלם עליה, אבל זה עולה 800 שקל לפי דעתי למכשיר, אבל אני חושב שגם אפשר למצוא את זה, זאת אומרת, אפשר גם להתקין את זה באופן עצמאי. כל אחד ב... בדיוק, זה 800 שקל, אני אפילו... אני קיבלתי גרופון על זה לפני איזה כמה זמן. ניקח עוד הסתעפות של הפרקטיקה של התנהלות כלכלית מול הציבור, זה תחבורה, דוב התחיל עם זה. המס על הדלק בישראל, שהוא גבוה מאוד, לכאורה מס מאוד סביבתי ומאוד מתקדם במובן הזה. בעצם, בעיקר לאנשים שגרים בפריפריה, זה עונש חברתי כלכלי מטורף. אז... כי אנשים שגרים בפריפריה, ולוק שבוע שעבר היה לנו סיפור בגלי צהל בתוכנית על כביש, הכביש שמחבר בין צומת בית קמה לבין נתיבות, כביש 293 נדמה לי, 10 מושבים מקום המדינה, עם סדר גודל היום 10,000 איש, יש אוטובוס אחד שעובר בכביש הזה ב-6 בבוקר, הוא לעולם לא חוזר. זאת אומרת, הוא יוצא לכיוון באר שבע ב-6 בבוקר, אבל הוא אף פעם לא חזר. ואין להם איך, זאת אומרת, יש שם, עכשיו לא, יש שם הרבה אנשים, שבעיקר קשישים שאין להם מכוניות, הם רוצים להגיע לטיפול בסורוקה או לקניות או משהו, פשוט עומדים ביציאה מהמושב ומחכים שמישהו יעבור עם אוטו ואולי ייקח אותם. עכשיו, לאנשים האלה, אלה שכן יש להם גרים שם וכן יש להם מכונית, המיסוי על הדלק הוא עונש חברתי, כי אין להם שום אלטרנטיבה. עידית, רציתי לתת אנקדוטה שאני גרה במושב קרוב לפרדס חנה ובנימינה, ואנחנו אותו מספר קילומטרים ואותו מספר מושבים, והאוטובוס אצלנו נכנס בבוקר וחוזר פעם אחת בערב וזהו. אז זאת אומרת, מצבנו השתפר ב-50%, אבל זהו. זאת אומרת, אם אתה חושב שזה רק על קטע הכביש בדרום, אתה... לא, אני בטוח שלא, זה היה דוגמה קיצונית. זה לגמרי בעיה קשה מאוד, אבל הפרעתי לך בשאלה... זאת הייתה, שמתי את זה על השולחן לעניין של איך מנהלים מיסוי שיהיה גם סביבתי וגם מוסרי חברתי. מס פחמן הוא מוטל כמובן או על המקור או על הפליטות עצמה. לפליטות זה קצת יותר קשה, שוב, אפשרי, אבל בדרך כלל וברוב, בחלק מהמדינות שקיים במס פחמן זה על, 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 על המקור, על, על הדלק. בישראל אנחנו עם תעריפים, עם בלו מאוד, מאוד, מאוד גבוה, שהפלטות הם רכיב קטן בו, זאת אומרת, כבר אפשר להגיד שזה בפנים. אגב, החריג זה המזוט, ששם באמת הבלו הוא נמוך. גז טבעי, האמת, אני לא עשיתי את הבדיקה. זה 15 שקל, אבל אני פשוט, אני לא יודע עם העלויות החיצוניות. רגע, בואו נלך צעד אחורה. היום לכל מזהם, וזה גם מתקשר לדיון שהיה פה קצת מקודם, יש לו תעריף כלכלי.
אוקיי, אפשר לקבוע שהוא נכון, אפשר לקבוע שהוא לא נכון, הוא מתבסס על עלות שנת אדם, על... לא משנה, זה קצת, יש עם זה הרבה השגות, אבל שמו לכל פלטה תעריף כלכלי. שוב, אני אומר, אני לא נכנס לאיך עושים את הפשטידה הזאת, אבל צריך את הפשטידה הזאת, בסדר? והתעריף אגב שנקבע היום במדינת ישראל לפחמן דו-חמצני, הוא 110 שקלים. היום כל טון פליטות גזי חממה בישראל מחושב לפי 110 שקלים. עכשיו, אם אני מטיל את המס הזה, לדוגמה, אני עשיתי את החשבון הפשוט לפני הדיון פה, אני צריך להעלות את תעריף החשמל ב-5 אגורות. זה למעשה המס פחמן, אם אני שם את המס פחמן על החשמל, אז לפי אני עושה... ב-5 אגורות לקוט. ב-5 אגורות לקוט, שזה 10% עליו. זה 10%. אני רוצה לראות מישהו פה מעביר את הדבר הזה. עכשיו, מלא שהטילו את המס, הבעיה במדינת ישראל, ואולי גם דוב גם יסכים איתי, אני חושב, זה ייכנס לקופה הכללית, וזה לא יחזור בחזרה. בדרך כלל, נגיד, בארצות הברית, עכשיו הנציגה שלהם הלכה, יש להם שם את ה-RGGI, זה איזה מנגנון של סחר בפליטות של חלק מהמדינות, של 13 מדינות מזרח צפון אמריקה, אז חלק מהתקבולים שם על הסחר בפליטות חוזר חזרה בצורה של מענקים. אז זאת אומרת, אז השאלה זה לא רק איך גובים את המס, שזה הכי קל, אלא גם מה אפשר כן לעשות איתו. זה הקטע של המס. אז אני לא יודע אם זה חברתי או לא חברתי, אבל זה המשמעות הכלכלית שלו. אם אנחנו מטילים את המס. בואו ניקח דוגמה נוספת מעבר למס, וזה למשל הרעיון של אגרת גודש. אגרת גודש, הכוונה היא להטלת סכום מסוים של כסף למי שנוסע נניח ברחובות תל אביב ברכב פרטי. כמו מס הפחמן, גם אגרת הגודש במציאות שבה קיימת תלות קיצונית ברכב פרטי, כי אין חלופות מספיק טובות, המס הזה בעצם לא עובד ממש כמס, שהוא משנה התנהגות, יכול לשנות התנהגות, אלא כסוג של כנס. זאת אומרת, אין לך ברירה, אתה נאלץ לנסוע ברכב פרטי, אז אתה תיסע ברכב פרטי, כי אין לך אלטרנטיבה, אבל אתה תקלל את הירוקים האלה שבגללם זה יעלה לך יותר. זה יהיה האפקט החברתי היחידי של הדבר הזה. זאת אומרת, זה לא ישנה התנהגות, כי פשוט אין לך דרך להתנהג אחר. לכן, אני חושב שגם בנושא של מס הפחמן וגם בנושא של אגרת הגודש, שאלת החלופה היא שאלה קריטית. השימוש בכלי כלכלי רק, בלי לייצר בצידו מנגנונים אלטרנטיביים, הוא לא אפקטיבי. הוא לא אפקטיבי. אתה חייב במקביל לקדם ולטפח את האלטרנטיבות. כמובן שלשימוש במס כשלעצמו, יש גם איזשהו, יש בו איזשהו מסר חברתי בעייתי, מכיוון שבעצם האמירה, נניח, זה נכון לגבי כל מס סביבתי, זה שלעשירים זה מותר. זאת אומרת, מה עושה אגרת גודש אפקטיבית? היא מרוקנת את העיר כשהיא אפקטיבית. ורק העשירים יכולים. ורק העשירים יכולים לנסוע. זה דבר שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים את הדבר הזה. אני מתנגד לזה. אני חושב שאם לא מתאים שרכב פרטי ייכנס, בוא נסגור לרכב פרטי. בוא נסגור לרכב פרטי, אבל ניתן אלטרנטיבות לאנשים להגיע באופניים, בתחבורה ציבורית, ברגל. נהפוך את העיר יותר ידידותית לבני אדם. אוקיי. טוב, נראה לי שאנחנו צריכים לחתור לסיום, היינו יכולים להמשיך פה עוד הרבה, אבל... בבקשה, משפט סיום, ואז נפתח לשאלות הערות מי שרוצה, בבקשה. טוב, אני רוצה להתייחס לנושא של הפאנל של ביטול בעצם התוכנית להפחתת פליטות. הפורום, כשעבדו על התוכנית ב-2009-10, היינו ממש חלק מהצוות וחלק מהבנייה של כל התוכניות שם, ובעיקר בצד של ההתייעלות האנרגטית, ובעצם כמעט כל מה שתקצבו שם זה תוכניות של התייעלות אנרגטית, ובעצם ראינו איך באמת לקחו ומדדו, והכל היה מחושל לחישובי חישובים, ולקחו רק את הדברים הכלכליים ביותר, זאת אומרת, כבר בחישובים, כבר בתוכניות שישרו, לקחו רק את הדברים שהם הכי כלכליים, כי באמת התייעלות אנרגטית זה עסק כלכלי, רק שזה לא קורה בגלל כל מיני חסמים, ולכן האינסנטיב הממשלתי נועד לתמרץ את ההתנהלות של זה בצורה, להמריץ את זה לקרות. עכשיו, היום כשביטלו את זה, ואגב, לא הקפיאו את זה ל3 שנים, הקפיאו את זה. זה האמירה שאני שמעתי. לא. ל-2016? פורמלית. לא, תקשיבו, אני ישבתי עם האוצר, אמרו, הקפיאו, אני באמת, פעם ראשונה שמעתי את זה לפני שבוע, הקפיאו, לא אמרו מתי זה יחזור. לא, פורמלית אמרו 2016, בחוק ההסדרים. בכל מקרה, הבעיה היא שהם לא באמת יודעים, מסתכלים על זה כאיזה תקציב חברתי כזה.
אוקיי? כאילו, אנחנו, כשהם בנו את התקציב, אמרנו להם, כשהם בנו את התוכנית, אמרנו להם, תקשיבו, לקחת את זה עם תקציב המדינה, זה רע מאוד, כי הדבר הראשון שיעשו זה יבטלו את זה, ואכן זה מה שקרה. כי כל מקום שראינו את זה, עשינו סקר גדול מאוד בחול, ואיפה הדברים כאלה עובדים, ובדרך כלל זה עובד על ידי זה. לוקחים אחוז קטן, כן, כמו שאמרת, 5 אגורות לקוטש, זה 10%. לא, אחוז, אוקיי? אחוז לתעריף החשמל, מייצרים קרן, וממנו עושים את הפרויקטים האלה. אחוז זה לא מורגש, וזה אפילו לא 5 אגורות, שזה באמת העלויות החיצוניות, והן אפילו גבוהות מזה. אבל בסופו של דבר, זה מה שמייצר את הקרן, ואז אף אחד לא נוגע בכסף. עכשיו, זה ממש נגד התפיסה של הכלכלנים, כי לא, איפה הקשר למשק החשמל? משק החשמל הזה, זה משק סגור. זה לא של הכלכלנים, זה של משרד האוצר. תייצר את האנרגיה שחסכת, ופה הקשר, אבל הם פשוט לא מבינים את זה, לא באוצר ולא ברשות החשמל לצערי, אנחנו עובדים על זה מאוד קשה, הבעיה של אנשים שמתחלפים כל הזמן, עד שאנחנו צריכים לשכנע מישהו שזה נכון, אז הוא כבר עוזב. בגלל זה מחליפים אותו, כן. מוועדת שני, האנשים שכתבו את הדוחות, הכלכליים מאוד, כבר התחלפו פעמיים, מי שעכשיו שם באוצר, בכלל לא זוכר שהוא... הם עכשיו כולם עובדים בחיל. הוא זה ש... כן, או אצל תשובה. מי שהחליף אותו לפני 4 שנים, בכלל הוא לא ידע שזה היה אותו התפקיד שיצר את ההוגה הזאת, שבישל אותה. בקיצור, העבודה היא לא נגמרת, כי כל הזמן אנשים שם מתחלפים, אבל בראש ובראשונה אתה צריך להיכנס לתוך השוק הזה של החשמל, ומשם לקח את הכסף, ואז לא התייחסו לזה כאיזה תקציב חברתי שאז חותכים אותו, אלא באמת זה חלק ממשק החשמל. טוב, אבל האוצר יש התנגדות היסטורית לכספים צבועים, כי הם פעמים אנחנו רוצים את היכולת להחליט על סדרי עדיפויות בכל רגע נתון, תשאירו לנו את חופש הפעולה.